זה לא מפריע לכם הריח הזה? איך אתם שורדים את החום הזה? קרה לכם פעם שהתייאשתם? אתם אוהבים תמרים? שלום. יאללה, תתחיל. איך לא עשינו את זה? עד עכשיו. עם ישראל חי, זה עם פלסטין. להקריא גם את השאלה? כן. משהו שמעצבן אותך ביחסי האדם והסביבה. מעצבן אותי שיותר קל לדמיין את סוף העולם מאשר את סוף השיטה שמביאה את סוף העולם, סוף הקפיטליזם. זה ממש מעצבן אותי. שאלה גדולה, אני צריך לחשוב. שאלה קשה מאוד. אני חושב שאני אדם כל כך רגוע, אני לא יודע בכלל מה זה עצבים, ולא התעצבנתי אף פעם. משהו שאת גאה בו, שקרה השנה ביחס ללקיחת אחריות על הסביבה. תשפ"ג. וואו, כן, בתשפ"ג רשות הטבע והגנים נכנסו לקחת אחריות על הנחל. אני גאה שהצלחנו להעניק לילדים קצת את התחושה של הקצב של הטבע. ואני גם גאה בתפיסה המעגלית, שאני חלק ממשהו ואני לא פשוט משתמשת וזורקת ואין לי מושג מה קורה עם הזבל ומה ההשלכות שלו ואיך הוא מזהם את העולם ומחמם את העולם. אז אם זה השאריות של האוכל שעשינו איתם קומפוסט וממש ראו איך הזבל הופך לזהב, ואם זה שאריות תעשייתיות של עץ וגומי שבנינו איתם כל מיני מתקני גידול והם ראו איך בעצם את המעגל הזה הם הרגישו בידיים שלהם, גם את העוצמה שלו וגם את החשיבות שלו. אני גאה בחלק שיש לי, ובמובן הזה אני מרגיש לנו, בלהצליח להשלים מהלך במועצה של תשתית חוקית שבעצם מסדירה את הטיפול בפסולת חקלאית. זה לא אומר שמחר יגמרו כאן כל בעיה של שריפות הפסולת, אבל התשתית החוקית מאלף עד תף, מחוקים שבעצם העברנו במליאת המועצה דרך גיוס של פקח ותובע רשותי וכל התקנים שנדרשים. מי כתב את השאלות האלה? מה זה? מה החלום שלך ביחס לקשר של האדם והטבע או אתגר לשנה הבאה? מבחינתי אין לי ספק שהאתגר שלנו לשנה הבאה זה להיות ממש מודעים לכפר האקולוגי שאנחנו חיים בתוכו. אני ממש רואה את זה ככה. יש עוד הרבה לאן ללכת, אבל זה אתגר לתפוס את אורחות החיים שלנו כאורחות חיים שהם מקיימים, שיש בהם, שהם ברי קיימה, שיש בהם כלכלה מעגלית ויש בהם יחס למשאבים מוגבלים ופשוט שיטה כלכלית וחברתית אחרת שהיא בסוף התשובה לכל המשבר שאנחנו מצויים. האתגר עם הנחל לקראת שנה הבאה הוא בעצם להמשיך להוביל את השיקום שלו, של החלק המזרחי שלו, מה שנקרא העמה. וזה אתגר מאוד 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 גדול. החלום הכי גדול זה להפוך את כל האזור הזה, כל המרחב הזה, לאיזשהו סוג של פארק אנושי, של שלום, של תקווה, של אהבה, של אהבת הארץ ואנשיה, כמו שאנחנו אוהבים להגיד ומאמינים. כך שהאזור הזה, שהוא עד לפני כמה שנים היה חרובה ומזבלה, יהפוך להיות מקור של חינוך ושל תקווה ושל אמונה באדם וגם בטוב הארץ, כאילו, שהיא יכולה באמת להיות טובה ויכולה להיות שלנו באופן בונה ויוצר בחיוב.
עם ישראל חי? זאת עם ישראל חי, כן. יצא לי רציני קצת. אולי היית בן אדם רציני קצת. משהו שמעצבן אותך. בוא נעשה עוד אחד כזה, יש לי כמה מצחיקים, אתה רואה, תשתמשו בהם. מה החלום שלך ביחס לקשר של האדם והטבע? שיהיה חזון חשמליים בנהרן. בכל העולם יש חשמלי, זה יהיה הכי כיף בעולם, לנסוע בטסלה לכל מקום, תהיה רכב טוב. יש לי חלום לעשות עם החניכים פרויקט שקשור לאתגרים הספציפיים של הבקעה, אם זה החום הגדול שיש פה, או באמת היובש, ואיך אפשר לגדל דברים עם פחות מים, או דברים מיוחדים שלא גדלים במקומות אחרים בארץ, ומהבחינה הזאת גם לחבר אותם לסביבה שלנו, וגם לייצר פתרון משמעותי להתחממות הגלובלית. אוף, שאלה אחרונה. אוקיי, מה נותן לך תקווה? שיש יותר מודעות בזמן האחרון, כאילו מדברים על זה בכל מקום כמעט, בבית ספר, בתנועה, וזה יכול לתת קצת תקווה, זה לא עכשיו 100% שזה יקרה, אבל זה קצת נותן תקווה. זה נותן לי הרבה תקווה שאני חושב שהיש שהצלחנו ליצור ביישוב ובמטע וכל היחס שלנו כתנועה למפעלי התיישבות הוא אבוד בהישגים גדולים, הוא הישג גדול ורחוק מאוד מלהיות מובן מאליו, של הרבה מאוד לבבות שמכוונים למקומות מאוד קרובים. ועל אף שהיום יום מכוון אותנו להסתכל על מה שעוד לא השגנו ועל מה שעוד חסר, אז אני חושב שגם הדרך שבה הלכנו ב-20 השנה האחרונות, אולי 25 שנה, היא גדולה וחשובה ומעוררת גם גאווה וגם הרבה תקווה. מה נותן לך תקווה? אורי ירדן. הוא מדהים. שותף מספר אחד לענייני שורשים, לחלומות, לפעילות, למה שצריך. לוי בן אמיתי אמר שניתנה לו זכות לעסוק בשלוש מלאכות עתיקות קדומות, עבודת אדמה, חינוך ושירה. אז אני באמת מרגישה שהשנה זכיתי, לפחות בשתיים מהם לעסוק ברצינות. מדהים. חווירות, אימהות, יהודיות, פלסטיניות, גברים, מחתלים למיניהם, אללי, אללי! זה קצת דרטי, זה מגעיל בערב חג, אי אפשר להעלות את זה. איכס! רגע, יש לי עוד אחד. אמיר, תכבה את זה בבקשה.